ביי. כן. כל מיני דברים. כמו לכולם. הייתה גם תחושה של שקט. רק בכל רם בבקשה. הייתה גם תחושה של שקט, היו מחשבות שבאו ונעלמו. והיו גם מחשבות שחקרתי. אז שמתי לב איזה סוג מחשבות חוזרות. איך חקרת? משאלת. אוקיי, יופי. ולמשל, כששאלתי מי הרואה, אז היה כמו מחשב שזה פתאום זה פשט. פשוט המחשבה נעלמה. רק ככה זה לא נעלם. פתאום זה לא עבד. לא עבד. אז המשכתי לעשות את השאלות, מי אמר לי זה. וזה פשוט איבד מהחיות של זה. כי אין לזה חיות. אין לה מחשבה חיים, אין לה חיים. היא ריקה. הנה עוד דמיון, עוד דמיון. ותראה לזה אינטנסיביות. זה התחיל לי ממש פתאום על משהו אינטנסיבי. גם אתמול כשהתחלתי... אמרו, רציתי לתרגל, והתחלתי... תחושה של שקל, ואחר כך הייתה לי מחשבה, הנה, עכשיו המשפחה שלי כבר בבית, כמעט 15 איש, אני עוד לא הכנתי. איזה מנחתי באמצע, כי פתאום איבדתי את השקט ולא הצלחתי להרגיע את עצמי. לא איבדת את השקט, ההתניה הופיעה, היא גנבה את תשומת הלב, נכנסתי לתוך הסיפור, ואז זה אין, עולמי הוא הסיפור, אין לי יותר שום דבר חוץ מאת הסיפור, למרות שהשקט לא זז, הוא נמצא לא מושפע. רק גם אם תגידו לעצמכם באותו זמן שאתם השקט, זה כלום, זה ריק. גם אני לא יודעת, אני שמה, וגם פיזית מה שהרגשתי, כשעצמתי מה, פתאום אני אור צהוב, איך כך סגור, צהוב. טוב, זה רק, זה אנרגיה, זה אנרגיה, זה... אם נהיה מדויקים, זה מחשבה שיכולה לתרגם אנרגיה, כי אנרגיה יכולה לבטא את עצמה בצבעים. רק זה עדיין מחשבות. אז זה מאוד נחמד, הכל טוב ויפה. אני לא אומרת את זה, אני לא יודעת מה זה בכלל, כי נחמד עוד לא, זה לא. זה נחמד. כי ככה זה מעניין את התודעה. זה הדברים שזה ג'וס בשבילה. ביחודים, לא ראיתי את זה אף פעם. זו הבדלה, זה לא אמיתי, עוד דמיון, עוד תסתכלו מעבר לזה, עזבו את זה, או אם אתם רוצים להישאר בתעתוע. אם התודעה יופיעו אין ספור תעתועים. יש לי עוד שאלה, בהתחלה, כשאנו בבוקר, אנחנו מסתכלים אחורי הראש, אתה הרבה אומר, אז פתאום לנו עכשיו, אבל אני לא רואה שם שום דבר מאחורי הראש. מה זה מסתכל מאחורי הראש? זה כאילו גונב אותי השאלות האלה. לאן? לא יודעת. עכשיו אני מסתכלת, אם אני אסתכל על הפרחים, אם אני אעצום עיניים, אני עוד יכולה... כן, רק אם תסתכלי על הפרחים. אני לא יכולה להסתכל אחורה. איך את יודעת? תסתכלי על הפרחים. עכשיו תחושי מה קורה בתוכך. מסביבך, בלי לזוז. יש משהו שחש. עכשיו תחושי מאחורה, כאילו את הזכוכית. ואת לא צריכה לחשוב על זה, רק תחושי. רק מה את חשה באמת? יש לך מחשבה? שקט, לא? זהו. ואז את נשארת ממוקדת על השקט. אז זה שאמרת לי זכוכית, זה עזר לי. זכוכית כנראה אם קונקרטית מדי, זכוכית אני יכולה יותר לראות מאשר חלל אולי. זה לא משנה, המילה זה היה רק חץ. אתם מבינים מה זה חץ? רק שולחים אותו. זה לקח אותי, אבל זה לקח אותי. נכון, רק אני שולח אותו לתוך, בלי מטרה. כן, אם אני אהיה את החץ, בגלל שההרגל שלי אני אתמקד על החץ, רק אני שולח את החץ לתוך חלל. פשוט, הוא נעלם. הוא לא יתקע, ברגע שהוא נתקע במטרה, נחתתם על איזה אמונה, אובייקט, רעיון. ברגע שהוא רק נע לתוך הריקות של עצמכם, שהיא מלאות, מה נשאר? למה כשהיא לא מזיזה את העיניים? זה לא קשור, יותר קל לזהות.
אני יכול להזיז את העיניים, אני לא חווה שאני משתנה. רק בהתחלה, ככל שזה, בגלל שזה עדין, יש להתחיל לשים לב לעצמכם. זה, התודעה יש לה להשתרש, להתמוסס לתוך עצמכם. מה זה?